טוב, היי לכולם. אני עדי, כבר הספקתם להכיר אותי, ועכשיו אני אעשה את המשימה הראשונה, שזה להכין סרטון קצר על עצמנו. בהזדמנות הזאת בתור ראש קבוצה אני אנצל את ההזדמנות לדחוק בכם, לעשות את זה כמה שיותר מהר, כדי שנמשיך לתקתק את העניינים כמו שעשינו עד כה. טוב, אז קצת על עצמי. אני גרה ביישוב שנקרא צור יגאל, או כוכב יאיר למי שמכיר, ליד כפר סבא, במרכז הארץ. וכרגע לומדת בדוד ילין, שזאת מכללה לחינוך, אני חושבת אפילו המכללה לחינוך הראשונה בארץ. היא קרויה שם דוד ילין, שהיה גם מייסדי ההסתדרות המורים, וגם מייסד ועד הלשון העברית בין המייסדים. אדם מאוד חשוב ויקר. טוב, שם אני לומדת בעצם חינוך בעל יסודי, גם מערכת החינוך הוראת היסטוריה, גם חינוך משלב, מה שנקרא, שזה שילוב של ילדים מהחינוך המיוחד בחינוך הרגיל. בדרך כלל יותר לקויות למידה, אבל יש גם מקומות שמשלבים ממש כיתות תקשורת של אוטיסטים, או כל מיני פיגור וכל מיני, כל הקשת הרחבה של המגבלות. אני גר בשכונה שנקראת קטמונים, עכשיו תוך כדי הלימודים. שכונה נחמדה, ובעיה אחת קטנה יש בה, כמו שאתם רואים למטה, שמתי את אצטדיון טדי. זה ממש קרוב אלינו לדירה, וכשיש משחק אז אפשר לשכוח ולישון בלילה, באותו לילה, בגלל שהאוהדים עושים הרבה רעש, בעיקר כשמדובר במשחק של בית"ר, יש לציין. אני מקווה שאני לא פוגעת באף אוהד בית"ר בינינו. במסגרת המגורים שלי שם אני משתתפת בקבוצה של עושים שכונה של עמותת רוח חדשה, בשילוב עם בני עקיבא. מי שמכיר את רוח חדשה או את בני עקיבא, אז שם אנחנו בעצם קבוצה של סטודנטים שפועלים בשכונה ומקבלים על זה מלגה. בסך הכל זה דבר די תובעני, אבל זה שווה את זה בעיניי, גם מבחינה חברתית וגם מבחינת עשייה, וגם מלגה כמובן. וקצת על מה דעתי על הנושא שלנו כמו שהתבקשנו לעשות, חוץ מלספר על עצמנו. אז אני חושבת קודם כל שהאחר הוא אני, זה דבר שהוא די מחייב לשים לב אליו. זה נושא חשוב, בעיקר כשאנחנו חיים במדינה כמו מדינת ישראל, שהיא מדינה שיש בה הרבה עדות, דתות ומגוון של אנשים. ובעצם מעצם היותנו כאן, קודם כל אנחנו חייבים, כדי לחיות בנחת ובשלום, קצת להסתכל מסביב ולדעת לקבל את השונה. בנוסף, כמובן, בגלל שאנחנו עוסקים בחינוך, אז יש לזה ערך מאוד מאוד חשוב. אני מאמינה גם שככל שנלמד את הילדים, בעיקר בנושא שלנו, שהתמקדנו שכל אחד הוא אחר, ככה יהיה לנו גם יותר קל לגרום להם להכיל אחד את השני, ולגרום לקבלת השונה, ולחיים יותר תקינים, ולחברה יותר תקינה גם בעתיד בעזרת השם. טוב, אז זהו בגדול. מקווה שיהיה לנו בהצלחה במשימות, וגם באמת שנצליח לקחת צעד אחד הלאה את המערך הזה, ולעמוד בו בגבורה כמו שעשינו עד כה. אז ביי לכולם.